דוקטור גיא לוריה, עמית מחקר בתוכנית להגנה על ערכים ומוסדות דמוקרטיים במכון הישראלי לדמוקרטיה. הוא עורך דין וקיבל את התואר דוקטור בהיסטוריה מאוניברסיטת ג'ורג'טאון בארצות הברית ב-2013. גיא היה מרכז ועדת שמגר לעניין גיבוש כללי האתיקה לחברי הממשלה ועשה פוסט-דוקטורט אצלנו פה במרכז ב-2014, ואני עוד זוכרת את ההרצאה של גיא, which was in the 1447 to 1456 responses to environmental crises. מרתק, אבל עכשיו הוא ידבר טיפה יותר עכשווי על תקנות שעת חירום, הצעה לרפורמה. גיא, תודה. תודה רבה. תודה על ההזמנה ותודה, כיף לחזור כמה שנים. ההרצאה שלי זה בעצם, אני מציג פה בעצם מחקר מדיניות הזה, שכתב יחד עם שני קולגות במכון הישראלי לדמוקרטיה, אמיר פוקס ודפני בנבנישתי, שלא יכלו להיות פה, אבל כמובן היו שותפים לכתיבה ולמחקר, אבל לא יכלו להגיע. והמחקר בעצם הוא מחקר שמסתכל על המוסד של תקנות שעת חירום, האמת שהוא מסתכל על משהו שהיה לפני כבר כמעט 4 שנים, מגפת הקורונה וההתמודדות המשפטית עם מגפת הקורונה, שבעצם, וניכנס לזה עוד בעריכות יותר, אבל הוציאו בעצם את תקנות שעת החירום, את המוסד הזה שכמעט הפסיקו להשתמש בו, הוציאו אותו מהנפטלין והתחילו להשתמש הרבה מאוד, וזה קרה לפני 4 שנים, אבל לפני שנצלול לעניין הזה של תקנות שעת חירום בתקופת הקורונה, צריך להגיד שאנחנו עכשיו גם במצב חירום, וגם היום משתמשים הרבה יחסית בתקנות שעת חירום. אז חשבתי שזה יהיה מוצלח קצת להראות לכם, מה קורה עכשיו בעצם, מה בשימוש שהממשלה עכשיו עושה בתקנות שעת חירום. וצריך להגיד, ברור שאנחנו נמצאים עכשיו בשעת חירום, או לפחות היינו החל מה-7 באוקטובר, ובאמת הממשלה מ-7 באוקטובר, התקנה הראשונה היא כבר, כפי שאתם יכולים לראות בטבלה פה, כבר ב-8 לאוקטובר התקנה הראשונה פורסמה, תקנה לעניין קיום דיוני מעצרים בווידאו, יש גם ככה, אבל בעצם הרחיבו מאוד את האפשרות לדיוני מעצרים בווידאו, והתקנות הן בנושאים מגוונים, תקנה לגבי ניהול, לבקש מידע ביומטרי, מסיבות שאנחנו מבינים, תקנה שמאפשרת לצה"ל לדרוש מידע גם מרשות האוכלוסין, תקנה שעוסקת בכל הלוחמים הבלתי חוקיים, המחבלים שנתפסו, הסמכה של צה"ל להיכנס למצלמות נייחות, הסמכה של השב"כ להיכנס למצלמות נייחות, וזה ממשיך, הסמכה של בעצם להפסיק שידורים של ערוצים זרים בישראל ועוד. וצריך להגיד, זאת אומרת, אנחנו בטח נמצאים עכשיו במצב חירום אמיתי, הרבה פעמים אחת הדילמות הגדולות זה שבעצם עם סמכויות חירום זה שיש מצבי חירום שהם הופכים להיות רק נגיד מלאכותיים או לא באמת מצבי חירום אמיתיים, אלא ממשלות משתמשות בכל מיני מצבי חירום קבועים כאלה שבעצם פה אנחנו באמת במצב חירום. אז אין שאלה שבאמת צריך לתת, שיש הצדקה, גם, זאת אומרת, אם ניקח נגיד את הדוגמה הראשונה של התקנות שעת חירום הראשונות שהותקנו, ממש ב-8 באוקטובר, דיוני מעצרים בווידאו. אז המציאות הייתה שבאמת היו טילים על ישראל, היו עצורים פליליים שהיה צריך לטפל בהמשך מעצר שלהם. בתי המשפט, בגלל גם כן מצב החירום, בעצם צומצמה הפעילות שלהם,
רק דיונים דחופים, כמו דיוני מעצרים התקיימו, אבל אפשר היה להשיא את העצורים, היה צריך איכשהו לטפל בזה, אז ברור שהיה צריך איכשהו מהר לעשות משהו, והמשהו שהכלי שהממשלה ישר עשה בשימוש זה תקנות שעת חירום. אפשר לשאול באמצע או שבסוף? סליחה. כן. מה שמנהל את מה שנוח לך. יש הרבה תקנות משום מה באופן שמפתיע אותי שעוסקות בסדרי דין, זאת אומרת בהליכים בבתי משפט, פגישה עם עורך דין, דיון מעצר. כן, זה די מפתיע שזה הראשון שעושים, לא? טוב, תפסו כל מיני חבר'ה שהיה צריך שרצו שלמדו עם עורכי דין. אני מבין, אבל יש עוד הרבה דברים אחרים. אתה יודע, ב8 לאוקטובר היו קיבוצים שלא, כאילו... כן, אז האמת שמה שאני רוצה להגיד אבל זה שמה שמעניין זה שזה לא רק ב8 באוקטובר ולא רק ב17 לאוקטובר אלא גם אם מסתכלים פה גם נגיד ב7 בנובמבר יש את הקנס שלנו, גם ב9 בנובמבר, גם ב27 בנובמבר, זאת אומרת אנחנו כבר כמעט חודש וחצי אחרי המתקפה. עכשיו תקנות שעת חירום ואני אכנס עוד מעט להלכות המשפטיות וכולי, אבל תקנות שעת חירום הממשלה צריכה להשתמש בהן כשאי אפשר ללכת לחקיקה רגילה. עכשיו בסדר, אפשר להגיד צריך מאוד מאוד דחוף, ואני לא נכנס עכשיו למהות האם מוצדק שיש סמכות לסגור ערוץ שידורים זר, לסגור בעצם את אל-ג'זירה, או לא מוצדק לאפשר לממשלה פשוט לסגור אותה, אבל בסוף לא עשו שימוש בתקנת שעת חירום שמאפשרת הממשלה לסגור את ערוץ שידורים, אז למה היה נורא דחוף לעשות את זה בתקנת שעת חירום ולא בחקיקה רגילה של הכנסת? זו שאלה. עכשיו, גם צריך להבין את הפרוצדורה של התקנות שעת חירום האלה. כמעט כל תקנות שעת חירום האלה, נדב כתב על זה גם טור בעיתון, כמעט כל התקנות שעת חירום האלה הותקנו במשאל טלפוני. זאת אומרת, הממשלה אפילו לא התכנסה לישיבה פיזית להסתכל על התקנות. זאת אומרת, משהו גובש מהר על ידי אנשי המקצוע, ירוצו משאל טלפוני, הקבינט אישר וזהו, זה עבר קדימה. עכשיו, צריך גם להגיד, היה בהתחלה, דובר בפגרת הכנסת, הייתה בפגרה בהתחלה וכולי, אבל די תוך שבוע כבר לא הייתה בפגרה, זאת אומרת, הכנסת חזרה לכאורה לעבוד. אז יש שאלה, וזו שאלה שעוד נחזור אליה בהמשך, איך מתמודדים עם תקנות, למה בעצם צריך את תקנות השעת חירום. אני רק אגיד שהדבר הזה, יש לנו מעקב, זה עובד, אוקיי, לא עובד, כן עובד, טוב, אז אצלי זה עובד, אבל פה זה לא עובד, יש לנו מעקב מתעדכן בעצם רגע, ננסה לעבוד לכם את זה פה. תעשה סטופ שייר אולי זה תפעול. אתה מחובר? כן. לא. לאפליקציה, אבל לא יכול למצוא. אז יש לנו בעצם מעקב שמתעדכן של כל התקנות שעת חירום, בעצם כולל גם התוכן שלהן, ובאמת מתעדכנות כל איזה כמה זמן, עכשיו בעצם לאט לאט מתחילות לצאת, להוציא אותם מהסטטוס של תקנות שעת חירום ולאמץ אותם בעצם בחוק. אוקיי. אז אני חושב אני חוזר למחקר עכשיו אני אחזור לדברים האלה של התקנות העכשוויות, אבל בעצם אני רוצה לקחת כמה צעדים אחורה ולדבר על בכלל חקיקת חירום ועל המתח הבסיסי שיש בעצם בכל מצב חירום בין מתח שבעצם עומד במובן מסוים עומד גם בבסיס בכלל המדינה, זאת אומרת יש מתח בין איזשהו התפקיד הבסיסי של המדינה להגן על האזרחים בצורה כמה שיותר אפקטיבית, אנחנו יודעים שבעצם לזה נועדה המדינה, להגן על האזרחים שלה, על הזכויות,
אז מצד אחד איך להגן עליהם גם לנוכח מצבי חירום, גם לנוכח מתקפות, מלחמות, מגפות, רעידות אדמה, ומצד שני להגן על שלטון החוק ועל זכויות האדם. אז מצד אחד אנחנו רוצים לתת לממשלה באמת את הסמכויות, בטח בשעת חירום, היא הזאת שיש לה את כל הכלים, את כל הידע, היא יכולה בעצם להתמודד בצורה הכי אפקטיבית מול מצבי חירום. מצד שני אנחנו יודעים שיש איזושהי נטייה של ממשלות לא פעם להגיב באופן מוגזם למצבי חירום, אנחנו יודעים שיש לפעמים ממשלות מתאהבות בכוח הזה ורוצות, אנחנו חוששים שיקדמו אינטרסים לא ענייניים ולא יוותרו בעצם, במיוחד בעידן הנוכחי שבו אנחנו יודעים לזה שיש ממשלות שנוטות להעביר את כוחן, ממשלות שרוצות לקבל עוד סמכויות, ויש עידן של נסיגה דמוקרטית בשורה התחתונה, יש לנו חשש יותר גדול מזה שבעצם הממשלות לא יוותרו על הכוח שלהן. אני חושב שאחד הניסוחים הטובים של זה בעיניי מצוי כבר אצל ז'אן ז'אק רוסו, הוא אמר אנחנו בעצם, כשאנחנו מייצרים את המדינה או את ההסכם החברתי, אנחנו בעצם צריכים למצוא את צורת התאגדות שתגן בכל הכוח המשותף שלה על האזרחים, אבל בלי לפגוע בחירות של האזרחים, שזה בעצם בגלל זה אני אומר שזה משהו שנטוע בתוך בעצם ההגדרה של המדינה המודרנית. ואחת הדרכים העיקריות שבהם מנסים לעשות את זה, זה באמצעות ההפרדה בין הסמכות להכריז על מצב חירום, בעצם לגורם שמכריז על המצב חירום, ובין הגורם שמפעיל את סמכויות החירום. בעצם אצלנו אנחנו אמרנו, אוקיי, מצטט מחוק יסוד הממשלה, הכנסת היא הזאת שמכריזה על זה שיש מצב חירום, אם היא חושבת שיש באמת מצב חירום, ואז ברגע שהכנסת נותנת המפתח הזה לממשלה, היא יכולה להפעיל את סמכויות החירום, שזה יכול להיות או בתקנות שעת חירום, או כל מיני חוקים אחרים שבעצם גם כן מופעלים ברגע שיש מצב חירום. אז זאת התיאוריה. למעשה אנחנו יודעים שמעשית במאי 48 הייתה הכרזה על מצב חירום, ומאז בהתחלה הייתה הכרזה מתמדת בעצם, לא חודשה בכלל, משנת 96 חוק יסוד הממשלה החדש הישן, בעצם הכנסת מעריכה מדי שנה את מצב החירום באופן קצת טקסי, כל יוני או משהו כזה, יש הערכה של מצב החירום, ובעצם זה כל הזמן קורה. עכשיו אנחנו יודעים למה הכנסת כל הזמן מעריכה את מצב החירום? באופן עקרוני כל הזמן מה שנאמר זה שיש כל מיני חוקים שההפעלה שלהם, צווים שההפעלה שלהם תלויה במצב החירום, ואם מצב חירום יפסיק אז אי אפשר יהיה להפעיל אותם, חוקים שקשורים למעצרים וכל מיני דברים כאלה, ולאט לאט הכנסת עושה עבודה לנסות לצמצם את החקיקה שתלויה במצב החירום. זה פה דיווח שהוגש לוועדת חוץ וביטחון ביוני האחרון, על מה המצב, כמה חוקים עדיין תלויים במצב החירום. אנחנו רואים שבאמת הכנסת עושה מאמצים לבטל את התלות הזאת, אבל אנחנו לא רואים את הסוף באופן. מה זה בממשלה? מה זה הכתום בממשלה מול בכנסת? איפה זה מטופל? זה עניין פרוצדורלי שלהם. איפה נמצא החוק? זה הדיווח בעצם של לוועדה, איפה נמצאים הדברים. אז יש, רוב הדברים מטופלים עדיין בממשלה, כלומר הממשלה עוד עובדת על זה. אבל לא ברור, מצד ימין כתוב 5 חוקים, כן, שם יש 174. לא, כי זה מ-174 זה שנת 2009, מימין זה שנת 2009, 2023 זה צד שמאל. אז בעצם זה לאט לאט הצטמצם, ב-2009 היינו 174 חוקים וצווים, היום אנחנו עם 19 חוקים וצווים. ומה זה 5 פה? 5 ו-4. 5 חוקים, 14 הם עושים את זה ביחד. הצווים זה בעצם צווים לפי צווי פיקוח. אז מה זה, בעצם תקנות שעת חירום זה, אז אני עכשיו שם בצד, אני לא אגע בכלל בכל נושא של החוקים שתלויים במצב החירום, אני מדבר עכשיו על החלק הראשון בסמכויות הממשלה. אמרנו שהיא יכולה להפעיל תקנות שעת חירום וחוקים אחרים, אז זה אני מדבר בעצם פה רק על התקנות שעת חירום. אז בעצם תקנות שעת חירום, שבעצם מה זה בעצם תקנות של הממשלה, הממשלה מחליטה לבד
על ההתקנה שלהם כמו כל תקנה אחרת, אבל בניגוד לכל תקנה אחרת יש להם מעמד חוקי שווה לכל חוק של הכנסת. בדרך כלל תקנות הן במעמד נחות מעמד נחות לחוקים רגילים, פה יש לנו בעצם תקנות שהממשלה מתקינה לבד ויש להם את אותו מעמד כמו של חוקים של הכנסת, יכולה לשנות מה שכתוב בעצם הסדרים שכתובים בחוק. אז יש בעצם פגיעה בסיסית, מעצם הדבר הזה יש פגיעה בסיסית בהפרדת הרשויות, בעצם בשלטון החוק. אנחנו אומרים רק הכנסת היא זאת שקובעת הסדרים ראשונים. מה בא קודם? תקנה על שעת חירום או חוק? כאילו יש מדרג הרי, חוק יסוד, חוק... אז שוב, בגלל שתקנת שעת חירום היא במעמד שווה בעצם לחוק, יכולה לשנות את התוקף של כל חוק, והיא מאוחרת לחוק, היא בהגדרה, זאת אומרת, שמים אותה במצב החירום, אז בעצם תקנת שעת חירום יכולה להזיז את מה שכתוב בחוק. אם החוק קובע שעציר צריך להיפגש עם שופט תוך X זמן, בתקנת שעת חירום יכולה להגיד לא. שני X. כן. אז זה בעצם העיקרון. יש, אפרופו השאלה, אמרת על חוקי יסוד, יש באמת חוקי יסוד, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל יש באמת כל מיני חוקי יסוד שאומרים, אי אפשר לגעת בהם. יש התנגשות של חוק יסוד עם תקנה? אז יש חוקי יסוד שרק אם חוקי יסוד אומרים במפורש בעצם, אי אפשר לגעת בנו, גם חוק יסוד הממשלה אומר, אי אפשר לגעת בכל מיני דברים מסוימים, אי אפשר נגיד לפגוע בגישה לערכאות, לדוגמה, לערכאות שיפוטיות. יש כל מיני דברים שמוגדרים ואומרים חוקי היסוד האלה, חוק היסוד הזה אי אפשר, חוק יסוד השפיטה למשל, יש הוראה כללית, אי אפשר לשנות את התוקף שלו, את הדברים שקבועים בו בתקנות שעת חירום, אבל בגדול, אם זה לא כתוב, אז אפשר לעשות מה שרוצים. אבל יש עדיין מגבלות, אז אחת המגבלות אמרתי כאן, אבל לא כתוב פה, זאת אומרת הנושא של חוקי היסוד, אבל יש באמת מגבלות אינהרנטיות, זאת אומרת קודם כל יש את מה המטרה בכלל של התקנות שעת חירום, רק להגן על המדינה, ביטחון הציבור וקיום האספקה והשירותים החיוניים, זאת אומרת לזה זה נועד, אי אפשר לעשות את זה כי אנחנו רוצים עכשיו לשפר את התנועה בכביש, או אולי אפשר יהיה להגיד שכן, אבל רק בעצם למטרות המוגדרות האלה, ורק במידה שמצב החירום מחייב זאת, סעיף 39A לחוק יסוד הממשלה. אבל אמרתי, אוקיי, עכשיו בג"ץ פריצקי בשנת 99, אז קודם כל שם היה מדובר, לא רוצה להיכנס לפרטים, היה מדובר על בחירות לרשויות מקומיות, היה צריך לאפשר להזדהות, הייתה שביתה במרשם האוכלוסין, אז בעצם ראו מאוד בצורה יחסית רחבה איזה מטרות לגיטימיות לשימוש בתקנות שעת חירום, ויש שם ציטוט מבג"ץ פריצקי, וגם בעצם בשנת 2020 בעצם היה איזושהי טענה שרצו להגביל בעצם את האפשרות לעשות שימוש בתקנות שעת חירום, סוגריים הפכו להיות משהו מוזר, היה בעצם תוך כדי משבר הקורונה היה טענה שצריך שלא מספיק שיש הכרזה כללית, בגלל שאנחנו צריך הכרזה ספציפית לגבי מצב שיהיה קשור בעצם שהשימוש בתקנות שעת חירום קשור ממש למשבר הנוכחי של הקורונה, ובג"ץ בעצם דחה את הטענה הזאת, אז בעצם המגבלות האלה לא עד כדי כך קשיחות. מגבלה נוספת שבעצם נוצרה עם השנים בעצם על ידי בג"ץ, היא שאי אפשר בעצם, שתקנות בעצם אפשרית רק אם אי אפשר להשתמש בחקיקה רגילה של הכנסת. זאת אומרת, אם אפשר ללכת לכנסת ולהעביר את אותו הסדר בחוק רגיל, אז אסור ללכת לכיוון של תקנות שעת חירום, בעצם אין סמכות לממשלה לעשות את זה. זה התחיל מבג"ץ פורז בשנת 1990, שבעצם היה ניסיון של הממשלה לעקוף בעצם איזשהו הליכי חקיקה רגילים שכבר התחילו בכנסת. בג"ץ אומר, יש אפשרות ללכת לכנסת, אי אפשר ללכת לתקנות שעת חירום, והמהלך הזה בעצם מאוד מאוד צמצם את השימוש בתקנות שעת חירום. אם עד אז תקנות שעת חירום היו משהו שנעשה בו שימוש רחב מאוד על ידי הממשלה, בעצם לרגולציה כלכלית, להרבה מאוד צרכים, בא בג"ץ ואומר, אם אפשר ללכת לחקיקה רגילה, אי אפשר ללכת לתקנות שעת חירום. בעצם בבג"ץ פריצקי
בשנת 99 העניין הזה גם כן קיבל איזושהי גושפנקה, אבל צריך להגיד, הבג"ץ פריץ ב-99 בעצם השאיר איזושהי סימן שאלה, מה זה אומר שאי אפשר ללכת לכנסת? האם זה אומר שרק כשהכנסת משותקת רק בגלל מצב החירום, אז רק אז כשהכנסת משותקת בגלל מצב החירום, רק אז אפשר לעשות תקנות של חירום? או רק כשהכנסת משותקת בלי קשר למצב החירום, רק אז אפשר ללכת לתקנות של חירום? או בכלל הכוונה היא שהכנסת לא יכולה לעבוד מספיק מהר בגלל הצורך שאנחנו צריכים להתקין תקנות של חירום, ואז רק אז אפשר ללכת לתקנות של חירום. אז יש כאן סימן שאלה שנשארה אז בשנת 99, אבל מה שבפועל הפסיקה הזאת יצרה זה וכאן אני מתוך מחקר של יואב מחוזאי פה ואלון קוסטי, שהראו שבעצם אם היה עד שנות ה-90 היה שימוש מסיבי בתקנות שעת חירום, השימוש הזה כמעט פסק, עד לקורונה בעצם. והקורונה אנחנו רואים שימוש אדיר בתקנות שעת חירום, כפי שאמרתי בהתחלה. הפיק בשנות ה-80 זה עניינים של כלכלה? כן, כן. בעצם רגולציה כלכלית, זה ממש... וחלק ממנה קשורה למשבר הכלכלי, חלק פשוט זה היה נוח לעבוד עם זה, נוח לממשלה לעבוד עם זה. ובעצם הבג"ץ, אחר כך תיקון לחוק יסוד הממשלה, הציע בעצם עם כרטיס צהוב לממשלה, אתם לא יכולים להשתמש, והיה כבר תפיסה, כל מיני אמירות של מלומדים שאומרים, אוקיי, תקנות שעת חירום הפכו להיות כמעט תיאורטיות, אי אפשר כמעט להשתמש בעצם, בגלל שאפשר להשתמש רק כשהכנסת משותקת, אז אי אפשר יהיה להשתמש. הגיעה הקורונה והכנסת באמת הייתה משותקת, לפחות בתחילת המגפה, ואנחנו רואים את הפיק הזה החדש. עוד שאלת הבהרה, כל הניתוח הוא רק בנוגע לישראל בלי השטחים, נכון? נכון. לא. פה, כאילו מבחינת אי אפשר להיות מכון לדמוקרטיה. לא, אבל לא. שטחים ביחד. אבל בחוברת יש לך משהו. כן, עוד מעט אני אגיע אליו, אבל לא לגבי השטחים. אבל כל מה שנאמר למעשה. כן, לא, בסדר, כן. רציתי להגיד, סליחה, לא שמעתי שאלה שלך. אוקיי, עכשיו צריך להגיד גם יש עוד כל מיני, בהנחיות של היועץ המשפטי לממשלה יש עוד כל מיני הגבלות שדיברתי עליהן קודם, למשל הנושא שצריך לתאם התקנות תקנת שעת חירום עם היועץ המשפטי לממשלה, עם יועצים משפטיים, זה בגדול לא אמור להיות במשאל טלפוני כפי שהממשלה עשתה עכשיו, אלא אם כן אין ברירה וצריך לעשות את זה מאוד מהר, אבל בפועל באמת אנחנו רואים גם בתקופת הקורונה וגם עכשיו שהשימוש בפועל היה גם באמצעות משאלים טלפונים, גם באופן חורג. אז בעצם מה אני אגיד כמה, אני אחזור לעקרונות כלליים, בעצם כשאנחנו חושבים על איך אנחנו מגבילים את האפשרות של הממשלה להשתמש בחקיקת חירום, אנחנו רוצים למנוע פגיעה בזכויות, יש כל מיני תנאים, נגיד, כל מיני אפשרויות לעשות את זה, אנחנו פה גם בספרות המחקר הכללית, כולל בספרות של מינרווה, אז אנחנו צריכים להסתכל מי מכריז על מצב החירום, מי יכול להפסיק את מצב החירום, מהתנאי חירום, שבישראל למשל אין בכלל בעצם ההגבלה של הכנסת על ההכרזה של מצב החירום. אפשר להגיד, הכנסת יכולה להכריז על מצב חירום רק לפי תנאים מסוימים, היא לא עשתה את זה, מי מפעיל את סמכויות החירום, האם אנחנו באמת מפרידים אותו ממי שיש יכול להכריז, מי מסיים את מצב החירום, בעצם כל התנאים האלה כמעט לא קשה להשתמש בהם, בגלל שאין בישראל בעצם יש הכרזה מתמדת, ובעצם אין הפרדה אמיתית בין מי שיכול להכריז על מצב חירום, תמיד מוכרז מצב חירום, לבין ההפעלה של סמכויות חירום, תמיד אפשר להפעיל סמכויות חירום. בעצם כל התנאים האלה שאנחנו משתמשים בהם כדי
למנוע פגיעה בזכויות באמצעות סמכויות חירום לא מתקיימות בישראל. יש שני הרוביקות למטה, מי בעל סמכות לפקח על חוקיות השימוש בסמכויות חירום ומהי הגנה על זכויות אדם בשעת חירום. אפשר אולי להגיד אפשר אולי היה לעשות שימוש בדברים האלה, אבל הבעיה היא שאנחנו יודעים שהיום יש בכלל בחוקות בעולם יש נטייה לוותר גם על הבקרה תוך כדי שעת החירום. הרבה חוקות פחות ופחות מאפשרות איזושהי בקרה פרלמנטרית או אחרת על הפעלת סמכויות חירום, מתוך הנחה, עוד פעם, הנחה מוטעית שאפשר יהיה לפקח על זה, זאת אומרת של הכנסת, של הפרלמנט, יש את האפשרות לשלוט במפתח מתי אפשר להפעיל בסמכויות. אז בפועל הבקרה מאוד בעייתית, ואנחנו יודעים שאחד התובנות קבועות מספרות המחקר על הפעלת סמכויות חירום זה שבתי משפט שכביכול אמורים להגן על זכויות אדם בשעת חירום מאוד מאוד מתקשים לעשות את זה. זה משהו שנקרא לזה הבטן הרכה של בתי המשפט, היא ההגנה על זכויות אדם בשעת חירום. בדרך כלל כשהתותחים רועמים בתי המשפט משתתקים, וזה אפשר להגיד שזה קרה גם בישראל בכל מיני מקרים, כולל במצב החירום הנוכחי. אז יש לנו בעיה גם בבקרה הפרלמנטרית על הפעלת סמכויות חירום, גם בבקרה השיפוטית על זה. ואז הגיעה הקורונה. וקורונה, אחד הדברים שראינו, שבעצם קודם כל בתי המשפט לפעמים כן הצליחו להפעיל ביקורת שיפוטית וכן הצליחו לפקח. אפשר להתווכח על זה עד כמה הם היו אפקטיביים, אבל יותר ממה שספרות המחקר ציפתה שהם יהיו אפקטיביים. היה הצלחה יותר גדולה. וגם דבר נוסף שראינו בתקופת הקורונה זה שהייתה בקרה במקומות אחרים בעולם, הייתה בקרה פרלמנטרית יחסית טובה על הפעלת סמכויות החירום בחלק מהמקרים, ולא רק שהייתה טובה, היא גם בעצם מסמסה את המתח שהתחלתי בו, המתח שכאילו מדברים על מתח בין האפקטיביות של התגובה הממשלתית למצב החירום לבין ההגנה על הזכויות, הגנה על החירויות. בעצם התגובה בתקופת הקורונה בעצם שיפרה בכלל את האפקטיביות הרבה פעמים, בגלל שהיא חייבה את הממשלות לעבוד עם נתונים, חייבה את הממשלות לחשוב יותר על הצעדים שלה, היא חיזקה את הלגיטימציה, במיוחד בכל מיני דברים שקשורים להגבלות חירויות מאוד משמעותיות. היה הרבה יותר לגיטימציה במקומות שבהם הייתה בקרה פרלמנטרית לצעדי החירום, וזה חיזק בעצם את הציות של הציבור לצעדי החירום. אז בעצם מה שהקורונה קצת לימדה אותנו זה שלא תמיד יש מתח בין אפקטיביות של צעדי חירום לבין הגנה על זכויות האזרחים. וכדי להסתכל על זה באמת עשינו בדיקה השוואתית שהיא לפניכם פה. בעצם 4 המדינות הראשונות בבדיקה הזאת הן מדינות שבתקופת הקורונה באו וילקחו בעצם וחוקקו חוק יהודי חדש להתמודדות עם הקורונה, ובאמצעותו בעצם צעדי החירום נעשו על בסיסו. 7 מדינות מתחת לזה, למדינות שבהן השתמשו בחקיקת חירום קיימת, כמו שיש אצלנו חוק יסוד הממשלה ותקנות שעת חירום מכוחו, או חוקים, או נגיד חוקים בריאותיים, כמו פקודת בריאות העם אצלנו. אז בעצם 7 מדינות למטה עשו שימוש בחקיקה קיימת, וראינו שגם פה וגם פה היו בעצם גם, ראינו שהיו מדינות שכן היה בהן, בניגוד למה שהספרות חוששת ממנו, וכן היה בקרה פרלמנטרית תוך כדי מצב החירום. קודם כל מדינות שבהן היה צורך, חייבו את הממשלה לאשר, חייבו אותה בעצם את הפרלמנט לאשר את צעדי חירום. בצרפת לדוגמה היה חוק חדש שבו הכפיף בעצם את צעדי החירום של הממשלה לאישור פרלמנטרי, לביקורת פרלמנטרית. היו בטור האמצעי כל מיני מדינות שבהן בעצם נתנו לפרלמנט
אפשרות לבטל או לתקן צעדי חירום של הממשלה. אם דוגמה בבריטניה היה חוק קורונה ייעודי שחוקק ובאמת אפשר את המהלך הזה, ומדינות בטור השמאלי שבהן אפשרו בעצם הפרלמנט הקים כל מיני ועדות או ועדות בקרה ייעודיות שמבקרות בעצם תוך כדי צעדי החירום של הממשלה, או ועדות בעצם שמסתכלות בדיעבד, חוקרות את בעצם מקבלות מנדט לחקור את צעדי החירום של הממשלה. למשל בשוודיה זה דוגמה למשל לוועדה שהוקמה תוך כדי המשבר, ועדה שחוקרת את התפקוד, ועדה של הפרלמנט שחוקרת את תפקוד הממשלה. אוסטרליה דוגמה לוועדה שהוקמה בעצם ועדה בדיעבד. אז אנחנו בעצם במחקר שלנו מה שרצינו לעשות זה בעצם קיבלנו איזשהו בישראל סוג של ניסוי חברתי, כי היה בעצם גם שימוש בתקנות שעת חירום לפי חקיקה קיימת שאין בה בעצם בכלל בקרה פרלמנטרית על תקנות שעת החירום, על צעדי החירום, ומצד שני היה יותר מאוחר מעבר לחוק קורונה ייעודי שאני אסביר עוד רגע, אפשר בעצם חייב בקרה פרלמנטרית תוך כדי על צעדי החירום של הממשלה, על תקנות החירום של הממשלה. אז אני מזכיר לנו בהתחלה בעצם תוך כדי בחירות בעצם פרץ משבר הקורונה או מיד אחרי הבחירות, בעצם הצווים הראשונים לפי פקודת בריאות העם כבר ניתנו בפברואר 2020 לפי פקודת בריאות העם, ובעצם מ-15 במרץ 2020 ואילך הממשלה שהייתה בעצם ממשלת מעבר, כנסת לא ממש תפקדה, אפילו לא הייתה ועדה מסדרת בהתחלה, זאת אומרת לא היה שום יכולת לבקרה פרלמנטרית או לאישור של תקנות או להעברה של חוקים, הכנסת לא תפקדה ובעצם הממשלה רצה קדימה עם תקנות שעת חירום מאוד קיצוניות. אז זה בחודשים הראשונים של המשבר. יוני היה איזשהו חוק שבעצם אפשר להמשיך את התוקף של התקנות, התקנות שעת חירום הם בתוקף רק 3 חודשים, אם לא מעריכים את תוקפם בחוק, וביולי 2020 עבר חוק הקורונה, ובעצם כל התקנות הפכו להיות תקנות, כל ההגבלות שהיו מאז היו לפי חוק הקורונה. חוק הקורונה בעצם יצר מודל אחר מהמודל של תקנות שעת החירום. במקום שהממשלה מריצה את התקנות בלי שום אישור פרלמנטרי, בעצם חוק הקורונה חייב סוג של אישור מראש, זאת אומרת התקנות חייבות לעבור קודם כל אישור פרלמנטרי תוך 24 שעות, אם אחרי 24 שעות הם לא עברו אישור פרלמנטרי הן נכנסות לתוקף, אבל אז הן נכנסות לתוקף רק לכמה ימים, ואם אחרי כמה ימים זה משתנה, אם זה בחומרת התקנות, לא ניכנס לפרטים, ותוך 7 ימים או 14 יום, אם לא עוברות אישור פרלמנטרי, פוקעות בעצם בדיעבד. עם חריג אחד, חריג הדחיפות שהממשלה השתמשה בו לא מעט, שבעצם להכניס את התקנות לתוקף גם בלי אישור פרלמנטרי מראש, אבל שוב גם פה במקרה הזה, עדיין הם היו פוקעות תוך כמה ימים, אם לא היו מקבלות גושפנקה של ועדות הכנסת. אז זה בעצם מודל אחר של פיקוח פרלמנטרי על תקנות שעת חירום בעצם, תקנות ממשלתיות שקובעות הגבלות חירומיות. צריך להגיד דבר נוסף, במקום שהתקנות, כמו תקנות שעת חירום מונחות על שולחן ועדת החוץ והביטחון, לפי חוק הקורונה, תקנות של הממשלה הונחו על שולחן הוועדה הרלוונטית. זאת אומרת, אם זה תקנות שקובעות מגבלות על פעילות בבתי ספר, הונחו על שולחן ועדת חינוך, אם זה התקנות לגבי, היו תקנות שהונחו על שולחן העבודה והרווחה, תקנות שהונחו על שולחן ועדת חוקה וכולי. זאת אומרת, לפי הרלוונטיות של התקנות. מה שראינו בעצם במעבר הזה, בהשוואה שעשינו בין בעצם תקנות שעת החירום לבין תקנות לפי חוק הקורונה, ראינו
כל היתרונות שאפשר לדמיין מתקנות הקורונה, הם לא פגעו באמת במהירות התגובה, אבל הם אפשרו קודם כל דיונים הרבה שלא רק אנשי הממשלה נמצאים בהם, אלא גם מומחים מחוץ לממשלה, הסגל המקצועי של הכנסת, מומחים מהציבור, ייצוג של אינטרסים אחרים. ראינו את איגוד רופאי הבריאות, בריאות הציבור, שמתייצבים ומסבירים ונותנים בעצם איזשהו אינפוט נוסף, איגודים מקצועיים, ארגוני מורים, ארגוני הורים, כל מיני מהלכים שהממשלה רצתה לעשות מבחינת סגירת בתי ספר, אז אמנם לא בוטלו, אבל תוקנו תוך כדי תהליך ורוסנו. בעצם אנשי משרד הבריאות שהיו מושלים בכל, נדרשו בעצם לבוא, כל פעם שהם רוצים הגבלות חדשות, כל פעם שהם רוצים לתקן את ההגבלות, היו צריכים לבוא לכנסת ולהסביר למה ההגבלות האלה נחוצות, לדוגמה בתחום של מערכת החינוך, בריכות שחייה שהיה על זה דיונים, היו צריכים לבוא ולהגיע, וכל הדבר הזה כמובן יש לו יתרונות אדירים מבחינת הלגיטימציה הציבורית. תחשבו למשל, תקנות שעת חירום שעברו בהתחלה ועברו בעצם במחשכים בעצם, פורסמו ככה לציבור, איזה השפעה היה על הדבר הזה מבחינת התנועה של ההתנגדות לחיסונים, כמה התנועה הזאת היא בעצם הרוח הגבית שהיא קיבלה בעקבות זה שכל הדיונים האלה הם חסויים, כל הדיונים על תקנות שעת חירום בחודשים הראשונים הם קיבלו חיסוי. אז בעצם ההצעה שלנו במחקר מדיניות זה בעצם לעבור גם שחוק יסוד הממשלה לגבי תקנות שעת חירום יעבור בעצם לסוג של דגם של חוק הקורונה, בעצם לגרום לזה שברירת המחדל תהיה קודם כל שתקנות שעת חירום צריכות לקבל אישור מראש של הכנסת, שזה תהיה ברירת המחדל. גם היום צריך להגיד, הכנסת יכולה לבטל תקנות שעת חירום, היא פשוט לא עושה את זה אף פעם, אבל בעצם ברירת המחדל תהיה שהכנסת חייבת לאשר את תקנות שעת חירום, עם חריג של דחיפות נגיד, יש שבוע שאפשר כן להעביר תקנות שעת חירום, עד כמו בעצם הכללים לגבי חוק הקורונה, שתקנות שעת חירום יגיעו לוועדות הרלוונטיות, לא לוועדת חוץ וביטחון. תחשבו עוד פעם עכשיו על התקנות שעת חירום שעברו עכשיו, תקנות שעת חירום לגבי מעצרים פליליים, הם הונחו על שולחן ועדת חוץ וביטחון. מה היכולת של ועדת חוץ וביטחון להגיד משהו רלוונטי לגבי... מה היכולת שחברי הכנסת להגיד משהו רלוונטי על משהו? לא באמת. לא, אז אם מסתכלים למשל, באמת בהקשר הזה, אז והגיע אחר כך, היה צריך להגיע לוועדת חוקה. ועדת חוקה יושבת וכן נותנת איזשהו אינפוט, חלק מחברי ועדת חוקה. לא, באמת, אתה כאילו אני רציני. אז לא, אני גם אתה רציני. שומע חלק מחברי הכנסת האלה. יש להם מערך מקצועי אבל סיבה כן, וחלק מחברי הכנסת הם כן נותנים הערות שהן רלוונטיות. לכל שאנחנו דורשים. זה דבר מאוד נמוך. וכן מדביק, בוא נגיד ככה, יש חלק מתקנות שעת חירום, היו בעצם wish list של כל מיני דברים שמשרד המשפטים רצה להעביר גם ככה, גם עכשיו בתקופת החירום הנוכחית, למשל, נושא של דיוני מעצרים, זה משהו שבהיוועדות חזותית, זה משהו שברור משהו שניסו לדחוף, ועכשיו ברגע שנגמר התוקף של תקנות שעת חירום, והיה צריך עכשיו לדון על זה בכנסת, הציבו סימני שאלה, זה לא עבר ככה בקארט בלאנש, כמו שזה עובר בממשלה, במשאל טלפוני, כשאף אחד לא באמת חושב על זה. כמה הערות נוספות, נראה לי שאני פורק בזה בזמן שלו, אני לא יודע. בסדר? אוקיי, אז נדבר להם. תראו, בעצם קודם כל צריך להגיד, אנחנו בעצם, הדגם הקיים שאין בעצם שום פיקוח פרלמנטרי על תקנות שעת חירום, הדגם שנמצא בצד ימני של הטבלה, בעצם בנקודת האיזון בין האפקטיביות של התגובה הממשלתית לבין הייצוגיות הדמוקרטית בעצם שיש בתגובה של המדינה למצב החירום, אנחנו נמצאים בדגם שמאוד מדגיש את האפקטיביות כביכול. אנחנו רוצים לעבור בעצם לדגם ביניים, אפשר ללכת לדגם יותר קיצוני
ויש הצעות גם במכון הישראלי לדמוקרטיה על דגם יותר קיצוני בעניין הזה, שאומר, זה בעצם דגם שמבוסס על הדגם הגרמני, שאומר שיש בעצם ועדה מיוחדת בכנסת, שהיא הזאת שמתקינה בעצמה את תקנות שעת החירום, שזה דגם שמדגיש הרבה יותר את הייצוגיות הדמוקרטית. שאלה אם דגם כזה יכול להיות באמת אפקטיבי, כשזה בעצם ועדה של הכנסת שצריכה להתחיל לעבוד פתאום, כשהיא בדרך כלל לא עובדת, שאין לה את הכלים שיש לממשלה, אבל זה דגם שגם כן אפשרי. אנחנו מציעים איזשהו דגם ביניים. זה דגם ביניים גם מבחינת ציר הזמן. אם אנחנו חושבים בעצם על התגובה של המדינה למשבר, תקנות שעת חירום בעצם מיועדות להתחלה של המשבר, שאנחנו עוד לא יודעים, שיש לנו חוסר ודאות ונועדו להתמודד עם חוסר ודאות, ואז נותנת איזושהי גמישות ממשלתית ללא בקרה בגלל חוסר הוודאות הזאת, בגלל צורך בתגובה מהירה. העניין הוא שהחלון שכרגע יש לממשלה זה חלון של 3 חודשים, תקנות שעת חירום אפשר להתקין אותם ואז 3 חודשים לרוץ איתם קדימה, ואנחנו בעצם מצמצמים את חלון הזמן הזה. אנחנו אומרים אוקיי, צריך לעבור לחלון זמן יותר קצר של 7 ימים, מבחינת אם יש איזושהי דחיפות מיוחדת, אבל עדיין צריך לקבל אישור של הכנסת. אני חושב שהנטייה שלנו בישראל להיות במצב חירום קבוע, זה שאין בעצם, וזה נטייה שהיא לא רק ישראלית, זה נטייה כלל עולמית, אני חושב שזו הצדקה נוספת למודל הזה שמחייב את הכנסת בעצם להפעיל איזושהי בקרה פרלמנטרית תוך כדי מצב החירום. אני חושב שזה ברור למה זה חיוני בהקשר הישראלי, שגם בעצם בית המשפט דחה את האופציה של הכרזה ספציפית בקשר בין מצב החירום הספציפי לבין התגובה של תקנות שעת החירום. אני חושב שגם בעצם הכרסום בהלכה של פריצקי, בזה שבעצם בג"ץ בבג"ץ עדאלה עכשיו ב-2021 בעצם אומר מספיק שיהיה עכשיו דוחק זמן שלא מאפשר לכנס את הכנסת לחקיקה ראשית, לא צריך ממש שיתוק של הכנסת בשביל להתקין תקנות שעת חירום, בעצם יש כאן איזה כרסום של החיוניות בעצם של התקנות שעת חירום, ואנחנו רואים את זה גם עכשיו בעצם במצב החירום הנוכחי, חודש וחצי לתוך מצב החירום, הכנסת כבר עובדת, כבר יכולה לחוקק, ועדיין הממשלה המשיכה עם תקנות שעת חירום, אז הכרסום הזה מחייב בינינו משהו איזושהי בקרה פרלמנטרית, לא שהממשלה תוכל לעשות את הדברים לבד. ואני חושב שגם, אומנם הקורונה, אנחנו אומרים שהמצב החירום של הקורונה זה אחת הדוגמאות שבהן בתי המשפט כן הצליחו לצייר איזושהי בקרה על הממשלה, על תגובות של הממשלה בשעת חירום, אז קודם כל אני לא בטוח שישראל היא דוגמה טובה לטרנד העולמי הזה, שבהם בתי משפט כן הצליחו לייצר איזושהי ביקורת שיפוטית אפקטיבית, ואפשר להתווכח על זה, אבל אני חושב שבכל מקרה זה איזושהי דוגמה שלא מייצגת את הכלל. רואים עכשיו, אם אנחנו רואים את התגובה של בג"ץ והגנה על הזכות להפגין למשל, לא הייתה דוגמה מאוד, לא הייתה הגנה מאוד חזקה בני ככה, תוך כדי מצב החירום, אז חוסר האפקטיביות של הביקורת השיפוטית, אני חושב מצדיקה איזושהי בקרה פרלמנטרית, גם אם אנחנו לא סומכים נורא על הכנסת. אז זו ההצעה שלנו, בעצם לייצר איזשהו תיקון לחוק יסוד הממשלה, שבעצם יחייב בקרה פרלמנטרית מראש על התקנת תקנות שעת חירום, ושייכנסו לתוקף בעצם רק אחרי שהכנסת, הוועדה הרלוונטית של הכנסת, שוב פעם, אישרה אותם, עם חריג שאם צריך לעשות את זה יותר מהר, אז אפשר להעביר את זה ורק אחרי שבוע, ורק תוך שבוע הכנסת תצטרך לאשר את זה. אם אנחנו ניקח את המצב חירום הנוכחי, אם אנחנו ניקח את מצב החירום הנוכחי כדוגמה, לא נראה לי שהיה באמת בעיה, גם אפילו תוך כדי הפגרה, לכנס ועדה רלוונטית של הכנסת כדי לתת איזשהו אישרור של תקנות שעת החירום שעכשיו העבירה הממשלה. זה לא היה באמת משהו מסובך, זה גם לא באמת הליכי חקיקה, זה לא אותו דבר, זה רק איזשהו אישור של תקנות שהממשלה כבר העבירה, זה לא באמת פוגע באפקטיביות.
נקודה נוספת שאנחנו חושבים, פה אנחנו לומדים קצת מהניסיון של ההתמודדות במקומות אחרים בעולם עם מגפת הקורונה, הרעיון הזה של בעצם לחייב בתקנון הכנסת או באפשרות אחרת, לחייב איזושהי ועדה פרלמנטרית שתסתכל על ההתמודדות הממשלתית עם מצב החירום. אז זה היה בתקופת הקורונה בישראל הייתה ועדה שתוך כדי באמת הסתכלה על הדברים, אבל אפשר גם לקחת את הדוגמה האוסטרלית או את הדוגמה בברזיל, שמקומות שבהם בעצם הוקמו ועדות שהתפקיד שלהם היה לנתח בדיעבד איך התמודדה הממשלה עם מצב החירום. הדבר הזה כמובן משפיע, ברגע שהממשלה יודעת שהולך להיות ניתוח יותר מאוחר, משפיע, אנחנו חושבים גם, ישפיע לטובה גם על ההתמודדות הממשלתית. אני אעצור פה. אפשר לשאול שאלה? כן. מה אנחנו עשינו שונה מאוקראינה, למשל? מה עשינו שונה מאוקראינה במה? או מה עשינו זה, כאילו, פרצה שלנו מלחמה שנה לפני או שנתיים לפני? ומה הם עשו? אני לא הסתכלתי על מה עשתה אוקראינה. שוב פעם, אני לא חושב שישראל מאוד שונה. אני חושב שישראל, שוב פעם, כפי שאמרתי, יש איזשהו טרנד עולמי. יש מחקרים על חוקות כיום, שמראה שיש כרסום בבקרה הפרלמנטרית על התגובות הממשלתיות למצבי חירום. ואני חושב בגלל זה באמת לא, ישראל היא דוגמה לאיזושהי פתולוגיה עולמית של חוסר בקרה פרלמנטרית על תגובות למצבי חירום. אני חושב שמה שהקורונה לימדה אותנו, שמקומות שבהם הייתה בקרה פרלמנטרית, מקומות שבהם הדברים האלה עלו בוועדות פרלמנטריות, ההתמודדות הייתה יותר טובה. זאת אומרת, האפקטיביות של ההתמודדות בתקופת הקורונה הייתה יותר טובה. היה יותר לגיטימציה לצעדים. כשאתה אומר ועדות פרלמנטריות או התערבות פרלמנטרית, אתה אומר בעצם בירוקרטיה וסחבת. לא, אני חושב אני פשוט בא בכיוון ההפוך של הניש קבע, אצלנו כל דיון ודיון, לי זה אומר עוד סחבת ועוד דברים ועוד זה, זה נראה לי בדיוק מה שקורה בפרלמנטרי שאתה אומר. אבל מה שאנחנו ראינו בקורונה שזה לא היה כך, זאת אומרת שבעצם בתקופת הקורונה היה דדליין, וזה הדדליין שגם אנחנו מציעים, זאת אומרת שאם אתה רוצה להריץ את הדברים האלה מהר, יש דחיפות, ויש מקרים שבהם צריך דחיפות כזאת, אבל יש דדליין לכנסת ולממשלה שצריך לאשר את התקנות תוך X ימים, אחרת הן פוקעות, ואז עומדים בדדליין הזה, כי זה חשוב, ואז מתיישרים. אני אתן דוגמה, יו"ר ועדת העבודה והרווחה, יעקב אשר, בתקופת הקורונה, הסביר יו"ר ועדת רווחה שמבקש להפעיל את הסמכות, יש באפשרותו לומר לשר הרלוונטי שאם שורה מסוימת לא תופיע בחקיקת המשנה היא פשוט לא תעבור, וזה עובד, זה הכוח שלנו, פיקוח פרלמנטרי. אבל בקורונה נדרש לגלות כוחנות עם אחריות, ויהיו לי הרבה טענות על החלטות הממשלה ולחצים מכל כיוון, גם מהציבור שאני מגיע ממנו, אבל הצלחנו ליצור כלי בקרה שווידאו שהממשלה עובדת באופן נכון יותר, וכל זה כשאנחנו לא סופרים את המועדון. בנינו מנגנון לא רשמי בעבודה מול משרד הבריאות שהביא להבנה שאם לא יתקנו כל מיני דברים יתערב גם בדיעבד לאחר שתקנות נכנסו כבר לתוקף. זאת אומרת, יש פה איזושהי יכולת של הכלי הבקרה, זה הבקרה הפרלמנטרית, היא לא לשרוף את המועדון, יש מטרה משותפת ומריצים את הדברים האלה כדי שזה יעבוד יותר טוב. פשוט מה שקורה עם תקנות שעת חירום זה שיושבים בעצם גורמי מקצוע בתוך הממשלה לבד, יושבים אנשי, לצורך העניין בתקופת הקורונה זה אנשי משרד הבריאות, יושבים לבד ומחליטים מה שהם מחליטים. עכשיו, לפעמים גם הם רוצים שיהיה איזושהי בקרה על מה שהם עושים. תחשבו, אם אנחנו בתוך התחום האקדמי, אנחנו כותבים מאמר, אנחנו רוצים שתהיה בקרת אמיתים, אנחנו רוצים שיסתכלו על מה שעשינו, אנחנו לא רוצים לקבל את ההחלטה לבד. תחשבו עכשיו על גורם ממשלתי שעכשיו צריך לעצב הסדר פלילי, שיטיל אחריות פלילית על הפרת תקנות הקורונה.
הוא לא רוצה שהוא יקבל את ההחלטה הזאת לבד, בלי שאף אחד מסתכל עליה, שבאמת גורמי מקצוע שמבינים לא רק בתוך הממשלה, ובאמת ראינו שברגע שהדברים האלה יצאו החוצה, ברגע שהיו דיונים ציבוריים, שזה לא רק ברגע שזה מתפרסם, אז הציבור יודע מה הוחלט, אלא יש דיון ציבורי תוך כדי, אז עולים מציפים בעיות שלא חשבו על זה גורמי המקצוע, או יש כל מיני אינטרסים של הציבור שבאים לידי ביטוי שלא חשבו עליהם, או שלא נתנו להם את המשקל הנכון. זאת אומרת, זה לא עוד בירוקרטיה, זה עוד זוויות כמובן. עוד זוויות, עוד כלים מרסנים בעצם. ואנחנו ראינו גם במיוחד כשאתה רוצה ציוץ, טוב, במקרה הזה של תקנת שעת חירום עכשיו בתקופת המלחמה זה אולי פחות רלוונטי, אבל בתקופת הקורונה, אתה רוצה ציוץ של הציבור לכלי האכיפה האלה, מאוד משמעותיים. בלי ציוץ של הציבור אין שום אפקטיביות לצעדים האלה. ברגע שאתה בא לזה עם איזשהו דיון ציבורי, אתה מגייס בעצם את הציבור לתמיכה בצעדים הממשלתיים. תודה. נעשה סנדי. אני רוצה ככה בעצם להמשיך את הערת הביניים של איתמר, וזו בעצם שאלה כללית שלי על הפעילות של המכון לדמוקרטיה. זאת אומרת, אני משתמש בזה בתור, אם אתה רוצה כולב. התקנות האלה שדיברת עליהן חלות גם על התנחלויות? חל על כל... כן. כן, תשובה פשוטה. כן. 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 כלומר, מה הן חלות על אזרחי ישראל והתנחלויות. הן לא חלות על ההתנחלויות, הן חלות על אזרחי ישראל והתנחלויות. תחולה פרסונלית, לא טריטוריאלית. הן לא חלות על אזרחי ישראל בקפריסין, נכון? אז מה הטריטוריה שאתם מדברים עליה? לא, כי אני באמת שואל, נניח, אתה הראת פה את הגרף הזה של הירידה של תקנות שעת חירום, אבל זו תמונה מאוד חלקית של מה שקורה, כי בטריטוריית השליטה הישראלית, זו תמונה היא אחרת. אז איך אתם מסרטטים את המפה הזאת? איפה המפה של ישראל שלפיה אתם בודקים? אני משתמש במפה של חוק היסוד, חוק יסוד הממשלה. חוק היסוד הממשלה לא נכנס עכשיו לא, אבל נניח, אם זה חל בחוץ לקו הירוק, וזה נכנס, כלומר, איפה ישראל בעצם? אצלך. זה לא דורש תרגום של צו אלוף? לא, זה מה שאני שואל. לכן אם זה תוכניה פרסונלית, זה חל, לא תוכניה טריטוריאלית. בשביל טריטוריאלי, זה אלוף פיקוד. זה לא... ויש המון תקנות שעת חירום. למעשה, כל המשפט הפלילי בשטחים מוכן מתוקף תקנות שעת חירום, בלי שום צו אלוף, בגלל שזה לא על אזרחים ישראלים. לא, אבל אני חושב שזה לא תקנות שעת חירום האלה, זה תקנות שעת חירום של הבריטים שחלות נכון, אבל בסדר, אבל אם מדברים על חקיקת חירום באופן כללי, אז זה חלק מהסל של חקיקת החירום. פה התחלתי את זה, בסדר. לא דיברתי על כל חקיקת לא צריך לקבל את ההכנות האנליטיות שלך כדי להתווכח איתך. אז אנחנו צמצמנו את המנדט שלנו לסוגיה ספציפית של תקנות שעת חירום שהיה טענה... חלות בישראל או לא? כן, שהיה טענה... חולל גם בשטחים. רגע, שנייה, שהייתה לא, טענה... איפה ישראל אני שואל? באמת? לפי הניתוח שלך. ניתי, אבל אני חושב שהיה לנו איזושהי מטרה, אני חושב, צנועה. לא לפתור את כל הבעיות, אלא מטרה אחת להסתכל על טענה שהייתה בספרות המחקר, טענה יחסית נפוצה בספרות המחקר, תקנות שעת חירום הפכו להיות פחות רלוונטיות, כי זה כלי שכמעט לא עושים בו שימוש יותר, וזה הפך להיות רלוונטי בתקופת הקורונה, ועכשיו אמרנו, אוקיי, האם אפשר להסיק, האם בכל זאת צריך להסיק מזה משהו על השימוש הממשלתי בכלי הספציפי הזה של חקיקת חירום שנמצאת בידי הממשלה. לא רוצים לפתור את כל בעיות חקיקת החירום של ישראל, יש גם חקיקת חירום אחרת שהיא אני בכל זאת מתקן, כן. גם חקיקת חירום, חקיקת, נגיד, חוק המעצרים שתלוי בעצם אתם תיארתם מצב שפה יש ירידה בשימוש ירידה ואז עלייה. ואז עלייה. תיארנו מצב ירידה ואז עלייה. אבל קיבלתם את זה. ואני אומר, איפה הטריטוריה שיש ירידה ועלייה? שונה לך. איפה? בתוך שטחי מדינת ישראל, בלי השטחים הכבושים. אבל זה לא ככה, כי זה חל גם על התנחלויות. אז זו נעף, שזה חל גם על התנחלויות. כן. תראה, עוד פעם, לא ניסינו לפתור פה את כל בעיותיה של מדינת ישראל. אבל אני אומר מבחינת ריגורוזיות של יחידת המחקר. מה? שאלת פולו-אפ אפשר לומר. אוקיי.
כלומר, זה קצת, זה לא קשור ספציפית רק לשטחים, כאילו כל התחושה היא שלי, שאני שומע, פשוט תוך כדי שאני שומע אותך, וזו תחושה שאני לא חושב שאתה יכול לענות לשאלה שלי מכובעך כחוקר במכון הישראלי לדמוקרטיה, אולי אתה יכול לענות עליה מכובע אישי יותר, אבל אולי אתה לא מעוניין לעשות את זה, אני לא יודע. היא שיש יש הנחות נורמטיביות מובלעות בכל הרעיון הזה של דמוקרטיה שהן לא מתקיימות כל כך, ושאנחנו קצת רצים על אוויר כאן, גם בסיפור של השטחים, ללא ספק, וזה קשור גם לסיפור של מה בעצם הכנסת עושה, ולא סתם עוררו כאן שאלות לגבי היכולת של הכנסת לבטא ביקורת באופן שאתם רוצים. הביטוי של הביקורת של הכנסת הוא נסמך על הנחות נורמטיביות של דמוקרטיה, שבה הכנסת אמורה לייצג את האנשים הרלוונטיים שעליהם חל החוק. אז השאלה היא שאלה אישית יותר, ולא שאלה שנוגעת למדיניות של המכון הישראלי לדמוקרטיה, איך אתה עם עצמך חושב על הדבר הזה, שבעצם יש חוסר הלימה בין ההנחות מוצא נורמטיביות של מודל דמוקרטי לבין המציאות כפי שהיא מתקיימת בפועל במדינת ישראל, נכון לשנת 2024, אולי גם לפני הרגע הזה הנוכחי של המלחמה, אבל ברגע ובנוסף ברגע הזה הנוכחי של המלחמה, באיזשהו אופן אני חושב שאפשר לומר שהדבר הזה מגיע לאיזשהו מצב של פיצוץ, כאשר הציפייה, נגיד, מהכנסת לבקר באופן דמוקרטי הסדרים שנוגעים למעצר של לוחמים בלתי חוקיים, היא ציפייה מאוד מאוד, יש אי הלימה מאוד גדול בינה לבין המציאות העובדתית של מה שקורה. אז אם אתה יכול לשתף אותנו באיך אתה חושב על הדבר הזה, אם הסברתי את עצמי נכון, אז אני אשמח. אז קודם כל, אני חושב שצריך להתמודד. יש חוסר רצון ללכת על הגישה הלניניסטית של הכל או כלום, אני חושב שאם אפשר לתקן משהו, גם אם זה לא להגיע לפרפקשן, אני כן חושב שצריך לנסות לתקן את זה. אני חושב שבחלק ממה שאנחנו חושבים במהלך פה זה לנסות להכריח את הכנסת, להצדיק, להכריח את הכנסת, להגיד מה לגיטימי ומה לא לגיטימי. זאת אומרת, ברגע שאתה אומר, הממשלה יכולה לעשות מה שהיא רוצה ולקבוע מה שהיא רוצה, ולא צריכה אפילו לקיים דיון פומבי בנושא הזה, אז יכולים לעבור כל מיני דברים שיכול להיות שאם צריך לקיים דיון פומבי, כל הדיונים של הכנסת אמורים להיות פומביים, בדרך כלל הם פומביים, וכדי שזה ייכנס לתוקף וצריך להתעברר בעין הציבורית, אז נכון שזה לא יהיה מושלם. הכנסת עדיין, אנחנו לא מתקנים את הכנסת בזה שאנחנו מוכיחים אותה לקיים ביקורת פרלמנטרית. אני בטוח שגם לא מתקנים את הפערי הייצוגיות של הכנסת, והבעיות ימשיכו להיות. אבל את החובה הזאת היא לתת בעצם הצדקה פומבית, ולהגיד למה אנחנו עושים את זה, זה כן אנחנו מכריחים בזה שאנחנו, בפן הזה, בפן של תקנות שעת חירום. נכון, לא פתרנו את כל בעיית הממשל הצבאי, לא פתרנו את כל בעיית תקנות ההגנה, לא טיפלנו בכל, זאת אומרת המשטר עדיין יש לו את הבעיות שלו, אבל אני חושב שבמישור הזה של משהו שחוק יסוד הממשלה ניסה לעשות בשנת 96, ניסה לגדר את הסיכונים שיש בכלי המסוים הזה של תקנות שעת חירום, אני חושב שכאן אנחנו משפרים את המצב. אני אגיד לך, אבל איפה אפשר לעשות את זה, כאילו, בהידוד שלישי, גל שלישי, אני חושב שאחת האפשרויות להתמודד עם הטענות שעלו פה, מכיוון שאנחנו יודעים שהכנסת יותר ויותר ויותר הופכת להיות זרוע ביצוע, להקת המעודדות, רובינשטיין קורא לה, של הממשלה. הדרך אחת
שהייתי הולך בה אולי, מפורכם, זה ללכת ולהתייחס לתקנות שעת חירום כתקנות, לא כחוקית. ואז ברגע שאתה מלביש עליהם את המשפט המנהלי, אתה יכול לעשות הרבה דברים. אתה מבקש למשל עובדות. עכשיו אני יודע, מישהו פה מסביב נורא מתלהב, אומר וואי איזה רעיון גאוני, יודעים שהם עשו את זה בקורונה והממשלה צפצפה גם על זה. אז אפשר להגיד טוב, שום דבר לא יעבוד כי אנחנו מדינה שבורה. אבל ככיוון, נראה לי שזה כיוון נכון, לבוא ולהגיד אני רוצה מסד עובדתי רציני. אני רוצה, היו שם עוד כמה, נכון, רצית חוות דעת, אני רוצה את הדברים האלה, אני רוצה שבתיק יהיה חוות דעת של רופא שאומר צריך. בסדר? אני רוצה שזה יעבור, לפחות שוב, ואנחנו יודעים לעשות, איך אנחנו במשפט מנהלי מלבישים פרוצדורות, מתוך תקווה שזה ישבח את התוצאה. אז אולי זה כיוון, לאור האופן הבאמת מאוד, סליחה, מבזה שהכנסת שלנו עובדת, אולי באמת אפשר לחזק, הייתי מחזק את גופי המקצוע למשל. לכן המעבר לוועדות הכנסת בעיניי הוא מעבר נכון. ושם יש אפרטוס מקצועי ויותר ויותר מקצועי, שתומך, לדעתי הוא מאוד נכון. דווקא מרחיק מהמליאה, מעביר לוועדות. הכל שאני חושב עם לעבור למשפט המנהלי זה שאתה חוזר בסופו של דבר לביקורת השיפוטית. נכון. זה השלב הבא שלי של השאלה. כן. ופה שוב פעם, אני חושב אתה צודק. מה שאנחנו רוצים זה להוסיף לביקורת השיפוטית שכבר יש נגיד, והיא לא נורא מספקת, להוסיף לזה עוד איזושהי ביקורת פרלמנטרית. אני חושב שדווקא מה שראינו בקייס סטאדי של חוק הקורונה, זה שכן להכריח את הכנסת לאשרר את הדברים, כן ייצר יותר דיונים על בסיס נתונים, כן ייצר דיונים, נכון שזה היה את הבג"ץ הזה של הכניסה לארץ, והיו צריכים הם פשוט צפצפו על זה, אתה יודע, כתוב צריך חוות, גם לא היה פרוטוקול נדמה לי אפילו שם, כלום לא היה, נכון? בעצם ההרצאה מחקר ככה מקפץ בין שני צירים, או על שני צירים או בין שני צירים, כמו שאני רואה את זה, שאחד מהם הוא בעצם הציר התוצאתי, כלומר איך הפרוצדורה שנבחר, הגוף שנבחר, הכנסת או הממשלה, ישפיע לנו על התוצאה, ימתן פגיעה בזכויות או יכניס לשם כל מיני דברים, והציר השני הוא ציר נורמטיבי מהותי של אני רוצה לשמור על שלטון החוק, אני רוצה לשמור על הפרדת רשויות, ואז חקיקה עוברת דרך הכנסת. זה מאוד הפירמידה שדיברנו עליה בהתחלה, ועל זה אני מקפיד. עכשיו, אם המוטיבציה היא מוטיבציה נורמטיבית, אז למשל, אני שם סימן שאלה, אם השאלה של איתמר היא אכן השאלה, כלומר, האם אתה מצפה מהכנסת שבאמת תגן על זכויותיהם של לוחמים בלתי חוקיים, אולי זאת לא המוטיבציה. זאת שאלה אליך, איפה אתה בין שני הצירים האלה? בהנחה שבכל זאת, אנחנו כן מייחסים חשיבות לתוצאה, לתוכן של החקיקה שיוצא בסוף, אם אתה חושב שאפשר להסיק מסקנות מהמקרה של הקורונה, גם למקרים אחרים, כמו המלחמה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, ככה טיפה יותר פירוט, באמת, אני חושב שבקורונה לא רק בעולם, גם בישראל, כל יחסי כמובן, וביחס לפיקוח הפרלמנטרי שיש קו הבסיס למה שיש בדרך כלל, אבל יחסית היה אפקטיבי, הייתה עבודה של הכנסת. אבל שם זה לא היה משבר שהוא מעשה ידי אדם, ושיש גם אשמים שאפשר לסמן אותם באופן מבוסס יותר או פחות, אפשר, יש את מחבלי הנוח'בה, יש את הציבור הערבי בישראל, אבל קל לסמן אשמים. בקורונה זה היה משהו אחר. אז שתי השאלות האלה, א', כאילו תועלתני או נגיד תוצאתני לעומת נורמטיבי, ובהנחה שיש לנו גם איזושהי תוצאה, אז אם אפשר להסיק מהקורונה להסדר כללי של תקנות שעת חירום, שיעזור לנו גם במצבים כמו המלחמה. אז אני חושב ששאלה ראשונה, אני חושב שאני גם וגם, אני לא רואה התנגשות, זאת אומרת, נכון שיש שני צירים, מסכים, אני בטוח, אבל הם לא, זאת אומרת, גם התפיסה שלנו שאומרת ששלטון החוק והגנה זאת אומרת, על עקרון הפרדת הרשויות הוא מוצדק גם נורמטיבי וגם תוצאתי, זאת אומרת, אני חושב ששני הדברים, זה בא לשרת את שני הדברים. אני חושב שמגפת הקורונה באמת היא לא מצב חירום
מייצג באחד המובנים שדיברתי עליו, זה המובן של בתי המשפט. בתי המשפט באמת, וזה הטרנד העולמי שבתי המשפט כן היו יותר אפקטיבי, אני חושב שזה מוגבל באמת לזה שזה לא איום חיצוני, אין איזה איום נגיפי ולא איום... בתי המשפט או הפרלמנט? זה מה שתחלתי להגיד, אבל אני חושב שבתי המשפט הם דווקא איפה שיותר אפשר היה לסמוך עליהם אז, אני בכל בטוח שאפשר לסמוך עליהם תמיד במצבי חירום. אני חושב שדווקא בקרה פרלמנטרית הוא what it's worth, ואני מוכן לקבל את זה שהיא לא תמיד שווה הרבה, אבל for what it's worth היא עדיין, היא נותנת את אותם, היא תתן הרבה מאוד גם במצבי חירום כאלה, מכיוון שהיא מחייבת את שכרוך באקלים הפרלמנטרי. היא מחייבת את ההצדקה הזאת, היא מחייבת את השקיפות הזאת. אני חושב. אני מנסה להבין מה התפקיד. יש גם שאלה יש שאלות בזום? לימור, כן. מה התפקיד של ההשוואה הבינלאומית הפורמלית שעשיתם עם הטבלה? שאני במקרה מכיר את המקרה הבריטי, אז יש שם באמת 3 ויים נורא יפים שיש להם 3 המנגנונים, אבל בפועל קודם כל הם ביטלו את הפרלמנט, שסגרו את הפרלמנט ונתנו לו להתכנס, הם קיבלו החלטות בלי שהיה שום יכולת אפילו לעשות כלום הרבה יותר קיצוני ממה שהיה כאן, ואחר כך כל הוועדות האלה, שוב הייתי שם בתקופה הזאת, אז היה פשוט קרקס שנועד לשקר לציבור ולאט לאט יוצא. התוצאה זה שפי 10 אנשים, 500,000 לעומת 10,000 בישראל, אז הבדלי האוכלוסייה זה פי 10 יותר מישראל מתו, אז אתם מתייחסים לזה בתור דוגמה שמה? איך? שוב פעם, אני חושב שאנחנו מתייחסים, אנחנו הסתכלנו על בריטניה כדוגמה לזה שמקום שבו היה חוק קורונה ייעודי לצורך העניין, וחוק קורונה שחייב התערבות פרלמנטרית. אז נכון, אפשר לא אומר שוב פעם, for what it's worth, כן? בקרה פרלמנטרית לא תמיד. בשלב מאוד מאוחר. כן. גם בישראל, החוק הקורונה נכנס בשלב מאוחר ועשה את מה שהוא עשה, כן? אבל שוב פעם, מה שאנחנו רוצים זה להשוות למצב של תקנות שעת חירום, שבהן אין שום בקרה פרלמנטרית, להגיד, נכון, היא לא תפתור את כל הבעיות, היא לא תייצר תגובה מושלמת, היא תייצר תגובה יותר טובה, היא תהיה יותר טובה במובן הנורמטיבי גם, להשאיר איזשהו תפקיד לכנסת בתור מחוקק, זה לא למדוד את התגובה בתור התגובה הכי טובה שאפשר בכלל. נראה לי שעדיף להתחיל בזה שסגרו את הפרלמנט ולא היה בכלל. אנחנו נכנסים ליותר פרטים בנייר. לימור. תודה. אז זה כמובן, אני מצטרפת האמת לשני זרמים בהערות. אחד שהתחיל עם איתמר ועם סנדי, אני מסכימה כמובן עם ההערה של... שומעים אותי? כן. עם ההערה שלך גיא שאי אפשר להתיימר לפתור את כל החולאים או את כל הבעיות, אבל יש משהו בזה שמניחים את זה בלי להזכיר את זה אפילו, כלומר בלי להתמודד, ולו רק, כלומר זה ממשיכים עם נשף המסכות בלי אפילו להזכיר שהוא קיים. אולי זה אפשרות אחת, כלומר להתחיל להכיר במצב האנומלי הזה שאי אפשר לנתח יותר את ישראל בגבולות 67 כאילו היא אכן מתקיימת בגבולות האלה, זה הערה אחת, אני חושבת ש... וכאמור אני מבינה את זה ואני בעד לתקן מה שאפשר, אבל אני רואה את החשיבות של זה, אבל כאמור זה בעיה מהותית גם בשאלה של איזה לגיטימציה ציבורית למה אנחנו תורמים ואיזה אשליות אנחנו תורמים להם. לגבי גם הזרם השני של ההערות, לגבי היכולת של הקורונה לייצר טסט קייס שאפשר ללמוד ממנו באופן השוואתי למקרים אחרים, בעיקר כשאנחנו מדברים על שהרבה מהמצבי חירום שאנחנו מכירים הם מצבי חירום ביטחוניים,
ואז עולה שאלה ממש אם זה מקרה case study שמתאים להכללה למצבים כאלה, וגם פה ההנחה של מהו גוף הביקורת המתאים. אני מסכימה שבתי משפט הם לא, אנחנו יודעים את זה, אבל אני גם מעלה שאלה האם הכנסת עוזרת או עלולה אפילו לייצר מצב יותר גרוע, אוקיי? אז בקורונה, אז אני אתן דוגמה אישית שהייתה לי, היא כמובן אנקדוטלית לחלוטין, אבל במובן הזה זה גם טסט קייס אחד, נכון? אז זה לא על חקיקת חירום, זה פשוט כשטיפלתי בענייני שטחים, ואמרנו טוב בואו ננסה, מאחר שבבית המשפט לא כל כך הלך, אז אמרנו טוב בואו ננסה להביא את זה לוועדת חוץ וביטחון של הכנסת. והגענו לוועדת חוץ וביטחון עם הגבלות קיצוניות שהצבא מטיל בחברון, והגענו לשם, ובעצם מה שקרה זה שנציגי הצבא חטפו שטיפה מחברי הכנסת. למה הם בעצם לא מגבילים יותר את הפלסטינים? ואז הבנו שלכנסת אסור לנו לחזור עם דברים כאלה, ולכן השאלה אם במצבים שבהם, שוב, וזה קשור כן להנחה הראשונה, שהאם הכנסת היא בכלל, אם הדמוקרטיה בכלל מתפקדת במצב מסוים, אם הכנסת מייצגת את האוכלוסייה שנפגעת, אז שאלה האם מנגנון הבקרה הזה הוא מועיל או מזיק, זה כאמור מצריך עוד מחקר כאילו שהוא אחר, ואני לא יודעת אם הוא אפשרי, ואולי זה מוביל לשאלה של האם צריך אולי לייצר גופי ביקורת ייעודיים אחרים שיותר מתאימים, סוג של גורמים מפקחים שהם מקצועיים דווקא, כאילו לחזק את המקצועיות, את האנשים שבאים עם ידע. חלק מהבעיה של בית המשפט במצבים כאלה זה לא רק בעיה, אלא זה גם חוסר הידע שלו וחוסר המומחיות שלו וחוסר או המוכנות לקחת סיכונים במצבים כאלה. זהו, תודה. תודה, אני חושב אני אתחיל דווקא מהסוף, אני חושב לחזק את גורמי המקצוע אני כמובן בעד, כתבתי על זה בכל מיני הקשרים. אני חושב שאני לא בטוח שה-track record של נגיד הייעוץ המשפטי לממשלה, גם במקרה הנוכחי של תקופת החירום הזאת הוא אדיר. זאת אומרת, זה לא בהכרח, לא יודע אם הייתי בונה עליהם, הם נמצאים באותו מלכוד אני חושב של בית המשפט. האם יש כל מיני גורמים אחרים שאפשר לחשוב עליהם? אני חושב שכן, אפשר לחשוב על להקים נגיד נציבות זכויות אדם, אפשר לחשוב על כל מיני דברים, אבל זה לא קשור רק לתקנות של חירום. זאת אומרת, יכול להיות שאפשר לחשוב על כל מיני גורמים שיכולים להגן יותר טוב על זכויות אדם, אבל לא רק בתקופת חירום. זאת אומרת, וכרגע זה הכלים שיש לנו כרגע, ואני חושב שהכנסת גם אם היא לא הגורם הכי טוב, היא יותר טובה מאשר רק ממשלה. זאת אומרת, אני עדיין לא הבנתי לא ראיתי נימוק למה לקחת רק את הממשלה כגורם קבלת החלטות במשאל טלפוני על בסיס עמדות רק של הייעוץ המשפטי ורק גורמי מקצוע בתוך הממשלה, עדיף מאשר הממשלה, גורמי המקצוע בתוך הממשלה וגורמי מקצוע מחוץ לממשלה בכנסת. זאת אומרת, אני לא, זה נכון, אני לא יודעת למה זה שבהקשר הספציפי של הפעלת סמכויות חירום מול משבר באמצעות תקנות שעת חירום. זאת אומרת, למה עוד גורם שמבקר הוא בעייתי? זאת אומרת, כי אתה מניח שהגורם המבקר הוא מרסן, אבל אם הגורם המבקר הוא יותר פופוליסט ממשרדי הממשלה, אתה בעצם מייצר לחץ על הגורמים המרסנים להיות כאילו, כן, עונש מוות למחבלים, ולא רק שלא יגידו איפה הם נמצאים. אנחנו היום במצב שבו גם הביאס קורפוס נדחה בבית משפט. כן, אבל זה נכון שהכנסת היא יכול להיות גורם פופוליסטי, אבל שוב פעם, היא מוגבלת בהקשר הזה על מה שהממשלה מגיעה לשולחן. היא מוגבלת זאת אומרת, יכולה להגיד, אתם לא, בהקשר הספציפי של
המעצרים, לא עשיתם תקופות מספיק ארוכות, יכול להיות להגיד את זה, אני לא מזלזל בטענה הזאת, אבל זה יהיה מרחב הפעולה שלה, ועד עכשיו בוא נגיד ככה, גם בתקופה הזאת שכן עקבתי אחרי מה שהכנסת עשתה אחר כך עם החקיקה שנועדה להכשיר נגיד את תקנות שעת חירום, להפוך אותם לחוקים, אז היא כן שאלה את השאלות, היא כן הייתה גורם מרסן על הממשלה, היא לא קיבלה את התקנות שעת חירום ואמרה בואו תקצינו את זה בשדות שבהם תקנות שעת חירום פעלו בהם. היא כן אמרה למה צריך, טוב נגיד בהקשר של דיוני המעצרים, היא כן שאלה את השאלות, אז יכול להיות שהיא לא עשתה את העבודה מספיק טוב, אני לא מפקפק בזה שאפשר לעשות עבודה יותר טובה מהכנסת, אבל זה עדיין עדיף מאשר רק הממשלה, אני חושב. לגבי הטענה הכללית, הטענה הראשונה, הקו הראשון של הטענה, שוב פעם, אני חושב שבנייר עצמו כן אנחנו מדברים גם על תקנות ההגנה, אני חושב שניסינו לטפל באיזושהי סוגיה ספציפית, שזה תקנות שעת חירום לפי חוק יסוד הממשלה, לא ניסינו לטפל בכל המצב חקיקת החירום או כל משטר החירום של מדינת ישראל. זה מחקר מדיניות שהוא צנוע במטרות שלו, יכול להיות שאפשר לעשות דברים אחרים יותר גדולים, בוודאי שאפשר, אבל זה לא היה מה שרצינו לעשות בהקשר הזה, בהקשרים אחרים אפשר לעשות את זה. אני חושב שזה שאנחנו רוצים לתקן משהו קיים כיום בחוק יסוד הממשלה שנעשה בצורה פוגענית מדי כלפי אזרחי מדינת ישראל, אני לא חושב שזה אומר שאנחנו נותנים הכשר לכל משטר חירום בישראל, אנחנו ניסים לתקן משהו רק לא את הכל. אני מקווה שזה עונה. תודה בן. תודה. רציתי להצביע על זה שבמצבי חירום המדינה היא לא רק תוקפנית כלפי זכויות הפרט, או שמסגרת דמוקרטיה, היא גם נדיבה יותר. היא גם? נדיבה יותר. הרבה פעמים יש ציפייה ציבורית מהמדינה להנגיש זכויות, אנחנו רואים את זה נגיד בכל שקשור לפני חוק הפיצויים, שעכשיו הוא לפני תקנות חדשות והחרגות חדשות, לפעמים זה בתקנות ממשלה, לפעמים זה ממש בחקיקה בכנסת. כלומר זה עוד אפקט שמצב החירום יכול לעשות. עדיין תהיתי, חשבתם על זה כמשהו שהוא חריגה משלטון החוק הרגיל, כלומר החוק משתנה במצב הזה. ונגיד, האם לתוך העניין אנחנו נצטרך גם שם פיתוח פרלמנטרי, כלומר למה חילקתם פה כספים שלא היינו חלקים במצב רגיל. יש נגיד דיון על זה שקבוצות מסוימות של אנשים שזקוקים לכספים מקבלים יותר בהקשר מלחמתי ופחות בהקשר רגיל. חשבתי על שהאנלוגיה הזאת גם עוד יותר מדגישה את העובדה שבמצב חירום במיוחד מלחמתי, מה שמניע את הפעולות של הממשלה ולאו דווקא, כלומר זה בדיוק המצבים שלא נעשים החלטות רציונליות, שקולות, מנתחים את הסיטואציות, מנתחים את השיקולים, כלומר זה קודם כל מונע מפניקה ציבורית, מכאוס שלטוני, מסולידריות, מאיזשהו אתוס של הצלה. אז בהנחה וזה נכון במקרים שהמדינה נדיבה יותר, במקרה חירום, זה בוודאי נכון כאשר המדינה צריכה להתמודד במקרים של המחלה, וזה שונה מהקורונה. במקרים של מלחמה, המדינה מתפקדת גם כנגד איזשהו עלבון לאומי, כלומר היא חייבת עכשיו להגיב. ובהנחה וזה מושתת חזק על הסנטימנט הזה, באמת שוב פעם אני מצטרף, אבל מכיוון אחר על האקטיביות לפרלמנט, לערער על הסנטימנטים. כלומר למה שהפרלמנט לא יסתיק בדיוק באותה עמדה של כל האתוסים האלה שדיברתי עליהם, שהם בדיוק לא המצב המעבדתי שבו שוקלים את השיקול. אז אני חושב שמה שאפשר לראות זה שהפרלמנט, אתה מדבר על הפרלמנט, אתה חושב על חברי הכנסת אולי, אבל כשמגיעים דיונים פרלמנטריים זה לא רק חברי הכנסת, ואז יש ייצוג לאינטרסים אחרים, רחבים יותר, שאולי פחות מיוצגים בכנסת. ראינו את זה גם בתקופה של הקורונה, זאת אומרת שהיו אינטרסים שבאו לידי ביטוי בדיונים על הגבלות הקורונה, שלא באו לידי ביטוי קודם לכן בממשלה, אם זה היה בנושא של חינוך, אם זה היה בנושא של ההגבלות על עסקים.
זאת אומרת, יש אינטרסים אחרים שיכולים לבוא לידי ביטוי. יכול להיות שהם לא ינצחו, כן, בסופו של דבר, אבל הם כן מקבלים את הבמה שלהם, מה שאנחנו לא רואים את זה בתקנות שעת חירום, שרק עוברות במשאל טלפונים בממשלה באמצע הלילה. אז נכון. בעצם בונה מלכתחילה על החלקים הציבוריים יותר שיבואו לידי ביטוי בוועדות, ופחות על הכנסת במובן של החברי כנסת. אני חושב שגם וגם, זאת אומרת, חברי הכנסת חייבים דין וחשבון לציבור, בסופו של דבר, זה אולי לא מצליח תמיד בצורה מיטבית, אבל הם חייבים ומרגישים שהם צריכים לתת דין וחשבון לציבור מתישהו. ואז גם הם מהדהדים לפעמים את הדברים האלה, אבל כן, נכון, אני גם בונה על עצם הפומביות, עצם האפשרות של אנשים לבוא ולהגיב ולהגיד דברים בוועדות, יש לזה משקל. להגיד שזה משקל אדיר, אני לא יודע, להגיד שזה יותר טוב מאשר דיונים ממשלתיים סגורים, שהם לא פתוחים לציבור, זה אני נראה לי יכול להגיד בביטחון שכן. סנדי. יש לי שתי שאלות עובדתיות ואחר כך פולדאפ. אז השאלה העובדתית היא באמת, אני חוזר אותה נקודה. האם התקנות שעת חירום, הן אחרי 7 לאוקטובר והן בקורונה, חלות על מתנחלים ועל פלסטינים, ואם כן באיזה אופן? האם זה כאילו עובר דרך צו אלוף או באופן ישיר? זו שאלה. הן חלות, כן. מתוקף מה? קודם כל, כלומר, אני אתן לך דוגמה ספציפית, בוא נגיד עכשיו, יש תקנות לגבי שימוש בלתי חוקיים, מעט. זה חל ספציפית עליהם? לא, אני שואל בטריטוריה, נגיד זה חל, אם אני שוהה בלתי חוקי, נניח בא שוהה בלתי חוקי מעזה ונכנס להתנחלות באריאל, זה חל עליו? לא, אני שואל את התחולה הטריטוריאלית של החוק, אני שואל עובדתית. התשובה היא לא. התשובה היא לא. לא. החוק הישראלי חל בישראל, בישראל יש את ההמצאה, את המצב האבנורמלי הזה, שחלק, החוק שלנו חל בשטחים על אזרחי ישראל, במקרה הם כולם יהודים ובמקרה הם כולם מתנחלים, אבל זה מה שקורה. אבל הוא לא חל על אזרחי ישראל באשר הם. הוא לא חל על אזרחי ישראל בקפריסין. אז אני שואל פה, אז זה חל אוטומטית, בלי צו אלוף? לא, אני פשוט שואל. זה צריך להיות... אז נדבר עוד פעם. נניח, תקנה בדבר הקורונה, תקנת תקנות. זה חל... אוטומטית, זה חל... באופן כללי, אני לא יודע ספציפית מה המכניזם שקבעו שם. אני שואל על המכניזם. לא, אני חושב שזה לא חל. זאת אומרת, אז מכוח מה זה חל? בשטחים? בשטחים לגבי ישראלים ובשטחים לגבי פלסטינים. או שזה לא חל? לא יודע. אוקיי, אז השאלה, הפולו-אפ שלי הוא בהמשך למה שלימור אמרה. זאת אומרת, אתה אומר אנחנו לא עוסקים בזה, אני קורא את דוח מכון הדמוקרטיה שנת 22 על מדדי הדמוקרטיה. מראה שישראל היא מדינה דמוקרטית במשאלים, ואחד הדברים למשל זה האמונה ב-local authority, ברשות המקומית. אתה יודע איזה מקום קיבל מקום ראשון מבחינת הסקרים של הרשויות המקומיות במדד האמון? יהודה ושומרון. הרשות המקומית ביהודה ושומרון. אז אני שואל אותך... מה, מועצה אזורית מסוימת? המקומות, הם מחלקים את זה לארץ, טבלה, אני פשוט כותב על זה משהו, זה לא סתם שאני קורא. טבלה 5.32 עמוד 92 בדוח של המכון. אני פשוט שואל באמת, אני שואל פה את שאלה רצינית. אתם פה עוסקים במה שלימור אומר, אתם אומרים, טוב, אנחנו רק מתעסקים בדבר הזה, אתם מתעלמים בכלל מהפיל שבחדר. אבל סנדי, הוא לא נציג של המכון הישראלי לדמוקרטיה. לא, אני לא מבין אבל הוא כתב את זה, הוא נשיב לך. זאת התשובה, אני לא מבין, באמת, יש לך פה רק מכון ישראל לדמוקרטיה, שיבוא ראש המכון ישראל לדמוקרטיה, דבר איתו, יש לך פה חוקר, אני, כאילו גם, אתה בן אדם שער לכוחות, לעניינים, בסדר, אני אגיד לך, אני מדד הדמוקרטיה, אני קורא אותו כמוך, אני לא שותף אליו, והדברים שמובאים כאן, יש דיסקליימר בהתחלה, אינם משקפים בהכרח את עמדת המכון הישראלי לדמוקרטיה, וגם זה מחקר שהוא בשמי, וזה מה שאני רציתי לכתוב עליו.
בהקשרים אחרים, כתבתי על דברים אחרים. גיא, אני רוצה לדעת. זה היה הרצאה מאוד מעניינת ודיון מרתקת. זה נמצא ב-PDF באתר של הדמוקרטיה. תודה רבה.